כלוב. במרכז הכלוב, סולם. בסוף הסולם, יפה מאוד, בננות. הכניסו 5 שימפנזים לתוך הכלוב. השימפנזים נכנסים מאוד מהר. רואים את הבננות, מה הם עושים? מי הראשון שמטפץ? הדומיננטי? נכון, זה אלה שרואים נשאל ג'וגרפיק, האלפא. בעצם הזכר החזק ביותר. איך שהוא מטפס למעלה, החוקרים עומדים בצד ומשפצים מים מאוד מאוד קרים על שאר הקופים. הקופים מבינים שאם מישהו מטפס הם מרטבים. פעם הבאה שהחזק חזק הזה בא לטפס למעלה, מה קורה לו? הורגים אותו, נכון? עכשיו חזק חזק, הרבה הקופים מרביצים, לא מתעסק, נכון? מי? לא. לוקחים אחד מהשימפנזים, מוצאים אותו החוצה, במקומו נכנס שימפנזה חדשה. השימפנזה נכנס לכלוב, רואה שם את אלה פולים קינים, רואה את זה משחק עם האשכים שלו, רואה את הבננות, רץ אל הסולם, מה קורה? עוצרים אותו. מה את חושבת כאן, זה מלצרים? שימפנזי, מה קורה? הורגים אותו, הוא מבין, לא לטפס למעלה, הוא לא יודע למה, נכון? לא נרטב. מכניסה עוד שימפנזה, עוד פעם מסתכלת שם, רואה את הזה עם האשכים, רואה את הזה עם פולי קינים, מסתכלת למעלה, רואה את ה... מה היא רואה? רץ על הסולם, מה קורה? עכשיו, הקטע מגניב שגם החדשה הקודמת מרביצה, היא לא יודעת למה, אבל ככה זה כאן בחבר'ה, מרביצים למי שנוגע בסולם. מחליפים את כל השימפנזים, בעצם יש לנו 5 שימפנזים שמעולם לא טיפסו למעלה, הם מעולם לא נרטבו, והחוקרים אומרים, למה? למה? למה השימפנזים לא... למה?